שלום, אנחנו הולכים 300 מיליון שנה אחורה, ומה קרה שם? צומת אבולוציוני חדש. שלב נוסף באבולוציה של החולייתנים, וזאת הופעה של הזוחלים. הזוחלים כמחלקה הם עלו ליבשה באופן מוחלט, עם פרה-אדפטציות, התאמות מוקדמות לתנאי יבשה, וזה מה שאיפשר להם אולי לרדוף אחרי מזון שהופיעו ביבשה והם לא היו צריכים לחזור למים על מנת להתרבות. מים ה... דברים שבאמת אולי משכו אותם, התפשטות הצמחים, התפשטות החרקים שמהווים מזון, ואז מי שהיה מסוגל להישאר באותם המקומות האלה יבשתיים עם יובש באוויר ולא צריכים לחזור למים על מלת ניצבות, אלה הם אלה ששרדו באותם המקומות האלה, להבדיל מהדוכאים שראינו קודם, היו צריכים לחזור למים. הם אותם הדברים שאנחנו יכולים, אותם התכונות שאנחנו יכולים לציין בזוחלים, שאפשרו להם באמת את ההתקדמות הזאת מבחינה אבולוציונית? אחד הדברים זה גולגולת מאוד מאוד חזקה. אחד הדברים שאפשרו להם להישאר ביבשה ולאכול את אותם החרקים שהסתובבו במקום זה היה גולגולת חזקה, גולגולת הרבה יותר חזקה ממה שהיה לנו בדוחאים. עוד תכונה מאוד מאוד חשובה זה היה פשוט יכולת התנועה של הזוחלים. הזוחלים, הזוחלים, מבחינת התנועה, מבחינת התנועה למעשה הם שיפרו את האפשרויות שלהם לתנועה והם היו יכולים לנוע ביבשה הרבה יותר טוב מהדוחאים. אבל הנקודה המרכזית בהישארות של הזוחלים ביבשה זה היה להטיל ביצה אמניוטית, ביצה עם עובר בעל קרום שפיר. התכונה המרכזית שאפשרה להם להישאר ביבשה זה ההופעה של קרום השפיר, הביצה האמניוטית, אמניון, קרום שפיר, וזה מה שנותן לעובר של הזוחל להתפתח בתנאי סביבה מימיים. שלא היה קיים קודם, לא היה קיים לא בדוחאים ולא בדגים למיניהם. משמה אחר כך יורשים העופות והיונקים את הביצה האמניותית, את קרום השפיר, וזה מה שמאפשר לשלושת המחלק... המחלקות האלה להישאר ביבשה ולהתרבות ביבשה. בואו נראה מהם התכונות האחרות שיש לזוחלים שמאפשר להם להיות ביבשה. אז קודם כל אנחנו צריכים לדבר על האור. אור שהוא מכוסה קשקשים והוא כמעט חסר בלוטות. אפשר להגיד חסר בלוטות, פה ושם יש בלוטות ריח בחלק מהמינים על מנת למשוך את בני מינם להזדווגות. והקשקשים שמרפדים את האור הזה למעשה הם קשקשים שונים מהקשקשים של הדגים. מה שיש לנו כאן זה קשקשים שהם קשקשים... אפידרמליים, מהאור העליון. מה שהיה לנו בדגים, אתם זוכרים, זה היה קשקשים שצומחים מהדרמיס, מהאור התחתון. כך שאנחנו מדברים על קשקשים וקשקשים, אבל אלה הם לא אותם איברים, זה איברים שונים. יפה. ברגע שאין לנו בלוטות, אז למעשה מה שיש לנו זה עיבוד מים מאוד מאוד קטן, שנשאר אך ורק ב... מבחינת הנשימה. תכונה נוספת זה הופעת התופרים. התופרים שמופיעים... שמופיעים פה בקצה האצבעות, דבר שלא היה קיים בדו-חיים. ואז מה שיש לנו, התופרים האלה של החרדון צב, או של התנין, או של התנין הזה, מה שיש לנו זה שהתופרים האלה מאפשרים לזוחלים לחפור באדמה, מאפשרים להם לטפס על גזעים, מאפשרים להם לתפוס את הטרף. וזה דבר שאנחנו רואים אחר כך בהמשך, גם בעופות וגם ביונקים. זה למעשה, זה הציפורניים שלנו, אבל אלה כבר לא תופרים. אולי יש אנשים שיש להם תופרים, אבל לא לכולם. ואולי נציין... אני לא יכול להראות לכם את זה, אבל נציין שמראשית חייהם, ברגע שהזוחלים נולדים והם בוקים מהביצה, הם מגיעים ליבשה והם נושמים באמצעות ריאות. הם לא עוברים את הגלגול כמו שהיה לנו בדו-חיים, שלמעשה הם חיו כמו דג ועברו ליבשה. מה עוד אנחנו צריכים לציין? שוב, משהו שאני לא יכול להראות לכם, אבל מה שיש לנו זה מערכת תובלה, שהיא לא בדיוק מושלמת. למה? כי הלב של הזוחלים... סליחה, מרבית הזוחלים, כי יש יוצא מן הכלל, מרבית הזוחלים יש להם לב שמחולק לשתי עליות וחדר אחד עם מחיצה לא מושלמת, זאת אומרת שיש שם עירוב דם. בנוסף לזה צריך לציין איבר מאוד מאוד ייחודי לזוחלים, שזה לא נמצא בכל הזוחלים, אבל זה נראה בסרטון הבא, איבר יעקובזון. אנחנו מדברים על איבר של הערכה נוסף. בנוסף לנחיריים ולחוש הריח שיש באף, בחללי האף, יש עוד איזשהו איבר שהוא נמצא בחך. ראיתם את הנחש ברגע שאתם מתקרבים לאיזשהו כלוב באיזשהו גן חיות? ראיתם שהנחש עושה... <laughs> הוא מוציא את הלשון והוא מכניס פרודות של ריח שהוא מכניס אותן לאיבר יאקוסום. אה, פה, בחך. ושמה למעשה הוא יכול כמעט למקם על פי הריח. כמעט למקם במיקום תלת-ממדי. ויש עוד דבר אחד מאוד חשוב, וזאת עין קודקודית. עין קודקודית, שוב מופיעה העין הקודקודית פה, בקודקוד, בקודקוד הראש, שזה עוד פעם לא מופיע אצל כולם, אבל העין הקודקודית הזאת מאפשר לזוחל להבחין בין חושך לאור. אם בא טורף מלמעלה, אז למעשה הוא רואה את הצל כאילו שזה ענן, ואז הוא מסובב את הראש כדי להסתכל מאיפה בא הטורף, ואז הוא יכול לברוח. עוד משהו שחשוב מאוד לציין, שזה לא שונה מכל מה שראינו עד עכשיו, אבל זה שונה ממה שאנחנו נראה בעתיד, זה שטמפרטורת הגוף שלהם היא לא קבועה. הטמפרטורה משתנה. אנשים אוהבים לקרוא לזה... דם קר, אבל זה לא נכון, מפני שבקיץ הם יותר חמים מאיתנו. מה שזה אומר שהטמפרטורת הגוף משתנה זה, היא יכולה להיות 10 מעלות, היא יכולה להיות 40 מעלות, אבל היא לא תהיה קבועה כמו שאצלנו ואצל העופות. ואולי אחת מהתכונות החשובות שאנחנו צריכים לציין זה שלזוחלים, לכל הזוחלים, יש להם הזדווגות והפריה פנימית. הפריה פנימית זה אומר שהם מתרבים ביבשה, למה? תאי זרע שוחים, ולכן אם זה במים יכולה להיות הפריה חיצונית, אבל ברגע שזה ביבשה חייבת להיות הפריה פנימית. תאי זרע לא עפים, הם שוחים, ולכן ההפריה הפנימית היא מאוד מאוד חשובה. מבחינת ה, איך, איך מגיעים לעולם, אז יש כאלה יש כאלה שהם מטילי ביצים ויש כאלה שיולדי חיים. זה לא בדיוק חשוב, אבל הביצים... הביצים של הזוחלים הן דומות לביצים של העופות. יש הרבה חלמון, הרבה חלמון, זאת אומרת שיש הרבה תזונה לאותו העובר המתפתח. וזאת נקודה חשובה, בפני שזה מופיע, היא מופיעה גם בעופות, זה בדיוק הביצה של הזוחל והביצה של העוף, הם בדיוק אותו דבר, רק שבקליפה של הזוחל, במרבית הזוחלים, יש הרבה פחות סידן, ולכן הביצה יכולה להתייבש בתנאי יבשה, הם מרביתם חופרים איזה גומה ומטילים אותם. בתוך האדמה. בסרטון הבא אנחנו נראה מהם הסדרות שקיימות כיום במחלקה האדירה הזאת של הזוחלים.